המשפט המפצה והמשפט המעניש הם שני סוגים שונים של יחס אל תפקיד המשפט בחברה. בחברות שבהן שולט המשפט המעניש, ובדרך כלל אלו יהיו חברות שמבוססות על סולידריות מכנית, בני החברה תופסים את המשפט כהליך שעניינו להעניש את מי שהפר נורמה, והעונש הוא על הפרת הנורמה. זאת אומרת, אדם נענש משום שהוא הפר נורמה, בלי הרבה קשר למידת הנזק שנגרמה בעקבות הפשע. למה המשפט המעניש נפוץ בחברות שמבוססות על סולידריות מכנית? משום שבחברות האלו מאוד חשוב לבני החברה לשמור על הנורמות, ובמידת האפשר להפוך אותן לעובדות חברתיות ולשמר אותן ככאלו. המשפט המפצה בחברה שלנו, הוא נהוג בעיקר בבתי הדין האזרחיים, נועד להשיב את מה שנלקח או מה שנגזל למי שסבל את הנזק. במשפט המפצה אין עניין גדול בנורמות שהופרו. יש עניין בנזק שנגרם. לכן למשל, אם שברתי מראה באוטו בטעות שעולה 1,000 שקל, אני אשלם לבעל האוטו 1,000 שקל. אם למזלי המראה שבה התנגשתי עלתה 200 שקל, אני אשלם לו 200 שקל, למרות שהעבירה היא אותה עבירה. במדינות סקנדינביות מסוימות, כמו למשל שוודיה או פינלנד, העונש המקסימלי אפילו על מקרי רצח נוטה להיות לא יותר מ-15 שנות מאסר, ובמשך תקופת המאסר המדינה משקיעה כספים רבים מאוד בשיקום האסיר ובמאמצים להחזיר אותו לחברה. רבים תוהים במדינות שלנו, למה זה? למה הם נוהגים כך? הם נוהגים כך משום שאין להם עניין בעונש עצמו כעונש של הפרת נורמה. יש להם עניין בלהשיב את הסדר הציבורי על כנו, להשיב לחברה את מה שהיה שלה, ולהשיב את האדם כמה שיותר מהר לתפקד במסגרות החברתיות כמו שהיה לפני שנעשתה העבירה. ככה שמעיון באופן שבו פועלת מערכת המשפט, אנחנו יכולות ויכולים ללמוד הרבה על אופי החברה, ופה גם נסייג את ההבחנה החדש של דורקהיים, וגם הוא סייג אותה, ונגיד שהרבה פעמים אנחנו נמצא בתוך חברות שמבוססות כבר על סולידריות אורגנית או שעברו טיוס, משפט מעניש. למשל בארצנו ארץ קודש אנחנו יכולות ויכולים לראות את זה הרבה. ומזמינה אתכם ואתכן לחשוב למשל מה קורה בבתי הספר שלנו. האם אנחנו מיישמים את התפיסה של משפט מפצה, או האם אנחנו מיישמות ומיישמים את התפיסה של משפט מעניש? ואם למשל התשובה היא שאנחנו מיישמות ומיישמים את התפיסה של משפט מעניש בתוך חברה מתועסת שהתעשייה שלה דורשת אינדיבידואליזם, או התפקוד התקין שבה דורש אינדיבידואליזם, האם לא בנקודה הזאת כבר מתחבא איזשהו מרכיב שהופך את מערכת החינוך למערכת שלא מכינה היטב את האזרחים והאזרחיות לעתיד לתפקוד תקין בחברה? אולי חלק מכך שהיא נתפסת כלא רלוונטית תמון לא בצורת הלימוד שלה, אלא דווקא ביישום התפיסה של משפט מעניש בחברה שכבר דורשת משפט מפצה. אולי, למשל.